Come and מי פושעת? פושעת, מה לקחת את זה? אני פושעת, אני פושעת? מה יש לך שם פושעת? מה זה? פושעת. תגידי בייבי. תגידי בייבי. אמילי, איפה בטן? בטן, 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 איפה בטן? רגע, לא, פושעת רוצה עוד פישהו. אני דוגמת את הפוף. איפה אף? אמילי, איפה אף של אימא? בואו, פושעת, פושעת. פושעת. אמילי, איפה אף של אימא? אמילי, איפה אף? אף. כן! איפה פה? אף? איפה פה? איפה אוזן? תראי לי אימא, איפה אוזן של אמילי? אוזן. איפה אוזן? יופי. איפה מצח? וואלה, היא תביא לי עכשיו איזה רסיה. בטן. בטן, נכון, בטן. אני יכולה לתת לי לאימא, אני צריכה. הלוואי הבאה, עוד אהבה, תוך יהיה שמינית ממה ש... פשוט מדהימה, פוטו. בייבי. היא נראה איזה בובה. מי בייבי? בייבי פושעת. שנייה, את צריכת. אמילי, אמילי. בוא נשמע אותה, רי. תגידי פושעת. גדול. את פושעת, לא את. האמת שאת מלאך. הפושעת, אמילי, זו מילה לא יפה שהבא לימד אותך. אבל לא יפה.